היום בכנסת, טוב שהזכרת לי, תודה יניב, התנהל ויכוח שבעיניי המביך, בעיניי. אתה יודע, כדמוקרט, כאדם שמוכן לסבול גם את האנשים שלא תמיד מסכימים איתי, ולעיתים גם פרובוקטורים. היה דיון על זה שצריך לפסול את חנין זועבי. אנשי הימין, מפלגות הימין באו ודרשו את הפסילה הזאת. מה דעתך על המהלך הזה? תראה, פסלו את חנין זועבי. לא התעדכנתי על הדבר. פסלו את חנין זועבי, ואני רוצה ללכת עם אמירתו של היועץ המשפטי הממשלה ויינשטיין, שזו טעות. היה דיון על הפסילה גם של זועבי וגם של חבורת מיכאל בן ארי, שהם, אני יודע שאולי זה יישמע לחלק מהאנשים משונה, בעיניי הם דומים כתאומים. כל האנשים הקיצוניים נראים לי דומים. לא משנה קיצוניים מאיזה צד הם. זה תכונה, קיצוניות. אבל יש משהו שלא מכבד את עוצמתה הפנימית של מדינת ישראל ברעיון שאנחנו על פי חוק ננסה לסתום את הפה לאנשים שאנחנו שונאים את מה שהם אומרים. אני מתעב כל דבר שמייצג את חנין זועבי. אבל אני זוכר גם שחופש הביטוי נועד להגן על כל הדברים שאני מתעב. אחרת אין בו צורך. אף אחד לא זקוק לחופש הביטוי בשביל לשיר את ההמנון. לחופש הביטוי אנחנו צריכים אותו בשביל אנשים כמו מיכאל בן ארי וחנין זועבי. ואני ממש אגיד את זה הרבה פעמים, מיכאל בן ארי וחנין זועבי, עד שאנשים יתרגלו לרעיון שמדובר באותו דבר, רק, אתה יודע, בקוסמטיקה שונה. הם משלימים זה את זה. הם תאומים זהים, או הם תאומים לא זהים, אבל הם תאומים. הם רק שונים מאוד פיזית. אבל זה אותם אנשים עם אותה רטוריקה, אותה אנרגיה פנימית, אותם מניעים גזעניים. ואני חושב שהדמוקרטיה הישראלית מספיק חזקה כדי אפילו להכיל את חופש הביטוי על אנשים שהם בעיניי גזענים, למרות שגזענות היא אחד הדברים שהכי מאיימים על דמוקרטיה. אגד, אתה מדבר על כך שאתה מפלגת מרכז, אתה יכול להבין את השינויים הדי דרמטיים שהחברה הישראלית עוברת ימינה בשנים האחרונות? אני מכיר את התיאוריה, אני לא בטוח שאני מסכים איתה. כל פעם שעושים למשל מחקר על הנכונות הישראלית לנושא שתי המדינות לשני עמים, יש לזה רוב מוחלט. אז איך אתה יכול להגיד שהחברה הישראלית זזה ימינה? אני חושב שהישראלים אומרים לשמאל הישראלי, שאני לא חלק ממנו, אז זה קל לי לראות את זה מהצד, אומרים לשמאל הישראלי, תקשיבו, אנחנו לא מאמינים לכנות כוונותיהם של הפלסטינים, אנחנו חושבים שאתם לא זהירים מספיק, אנחנו חושבים שטעיתם פעם אחר פעם בזה שתמיד הגעתם למסע ומתן, תוך שאתם מודיעים מראש על מה מוותרים, ככה לא מנהלים מסע ומתן במזרח התיכון, ואני חושב שהציבור הישראלי צודק. זו אמירה נכונה. הוא נהיה סקפטי יותר בעצם. הוא סקפטי, הוא חשדן, הוא חושב שצריך להיות יותר זהירים, והתפיסה של השמאל איתנו, את תהליך השלום בתור חלק מאיזה תהליך הומניטרי. אבל אתה יודע, ימין זה לא רק התהליך של השלום, אלא גם לפסול את חנין זועבי. כי אם תצא עכשיו, אולי נעשה סקר, סתם, מי בעד פסילתה של חנין זועבי, אני מניח שיש לנו פה, כן, רוב. כמה? נראה לי... אין רוב? מי נגד? יש לנו רוב. יש נמנעים גם, אני מניח. כן. אבל הייתי יותר ידיים שהצביעו בעד. אתם לא דוגמה, כאילו, אתם... סליחה שאני מצביע לכם. אני חושב שאם אתה חלק מהמחנה הלאומי, אתה צריך להיות נגד הפסילה של חנין זועבי, כי זה מעליב בעיניי הרעיון שמישהו טוען שהיא מאיימת על מדינת ישראל. מדינת ישראל חזקה יותר מזה, והלאומיות הישראלית לא נסדקת בגלל איזה גברת שאומרת דברים מעצבנים, או אפילו אחת כזאת שעלתה על המרמרה. אנחנו גדולים מזה, והגאווה הלאומית היא זו שגורמת לי לא לרצות לפסול אותה. אוקיי. טוב, אני יודע שאתה באמצע קמפיין והלוז של... אגב, איך הלוז שלך? מתי אתה קם? היום ב-5 קמתי. 5 בבוקר ויש כן. לך עד 12? יש לי צ'אט פייסבוק ב-10, יימשך עד 11, אחרי זה יש לנו מתי צעירים, יימשך עד 11. ככה זה כל יום. כל יום. אתה אוהב את זה? מת על זה. באמת. זה מרתק. זה נורא מעניין. שמע, אני הכרתי אותך גם קודם. זה נורא מעניין. זה לא היה ככה, החיים שלך לא היו כאלה. אבל אתה יודע, יש, אני יודע שאתה עוסק בעיתונות שזה משהו אחר, אבל היות ואני מכיר את זה. אני אומר לך, חיים בעלי משמעות זה דבר מרתק. אתה חייב לנסות את זה. אני מודה לך מאוד. תודה. אני יודע איפה אתה גר. נכון, היית אצלי. אורייט, קצת שאלות שלכם, בבקשה. בבקשה.